שלום, אני רוצה לתת לכם הסבר קצר לגבי התהליך והמסמכים הנדרשים לגבי קבלת האזרחות בולגרית של מישהו שנולד בארץ ויש לו לפחות הורה אחד אזרח בולגרי. כל אחד שיש לו הורה אחד, אמא או אבא אזרח בולגרי עם פספורט בולגרי בתוקף, הוא זכאי להגיש בקשה יותר נכון לאזרחות בולגרית. הרשימה של מסמכים כוללת תעודת לידה, תמצית רישום, שני המסמכים אפשר להוציא ממשרד הפנים שלנו, תעודת יושר ותעודה רפואית. בתעודת לידה חייב להופיע גם כן את השם המשפחה של אמא לפני הנישואים. יש בתעודת לידה סעיף שאומר שם המשפחה של אבי האם. שם צריך להופיע את השם המשפחה הקודם של אמא. בנוסף לזה, אנחנו צריכים את התמצית רישום ממשרד הפנים, כאשר אם למישהו יש שינוי שם, צריך לצרף גם כן המשך תמצית רישום לגבי שינוי שם. זה מאוד חשוב לגבי נשים שהם כבר נשואים, אז צריך כמובן את המשך תמצית רישום שאומר שהשם הקודם זה היה ככה וככה והוא הוחלף לשם הנוכחי. תעודת יושר מוצאים מהמשטרה, צריך להזמין את תעודת יושר במשטרה ומהמשטרה הם שולחים ישירות לשגרירות בולגריה וכאשר אנחנו פותחים תיק אז אנחנו כבר דואגים להוציא את המסמך משגרירות בולגריה. בקשר לתעודה הרפואית צריך מאוד להקפיד על זה, על 3 דברים. שם צריך להופיע שאתם לא יכולים במחלות איידס, מחלות מין ומחלות נפש. ואחר כך את התעודה עצמה, שהיא בדרך כלל צריך לקבל אותה מרופא משפחה, צריך לאשר אותה בלשכת הבריאות המחוזית. ואחרי שיש את כל המסמכים, צריך כמובן לצרף צילום דרכון ישראלי ו4 תמונות פספורט. אתם יכולים לבוא למשרד שלנו, אנחנו פותחים תיק ומתחילים את הטיפול לגבי המסמכים. הטיפול לגבי המסמכים כולל את כל התרגומים, אישורים והכנת התיק להגשה לשגרירות בולגריה לאזרחות בולגרית. אחרי שהתיק מוכן, אנחנו קובעים לכם תור בשגרירות בולגריה ואתם יכולים לגשת לשגרירות, לחתום מול הפקיד וככה מתחילה הפרוצדורה מול הרשויות בבולגריה. התהליך נמשך לפחות משהו כמו 1.5 שנתיים. ואחרי שיש את האישור שהבקשה אושרה, אז אנחנו גם כן מלווים אתכם עד קבלת האזרחות, מספר זהות בולגרית ופספורט ותעודת זהות בולגרית. אז בבקשה, אתם מוזמנים לבוא ולפתוח תיק אצלנו. תודה.